כך זה נראה היום בחולון, קצת לפני השעה 3. במרכז חולון, בניין קורס יום אחרי שהוא מפונה מדייריו. אתמול הם קיבלו התראה לעזוב את הבניין וכמה שיותר מהר. פשוט תצאו החוצה, יהיה סכנת קריסה. אנשים בחוץ, חוסר ודאות, 7 בבוקר, פיג'מות, ילדים, תינוקות. הייתה פה אישה, תינוקת בת 3 חודשים, אמרה תנו לי להוציא הריסה, לפחות שתישן, בהריסה, משהו, מטרנה, כלום. צוותי הכבאות וההצלה הוזעקו כבר אתמול לבניין בעקבות רעש של פיצוץ שנשמע, ולוחמי האש והשוטרים שהגיעו לאזור הבחינו בסדקים שנוצרו במבנה. הסדקים כל כך חמורים, הם הכריזו עליו מיד כמסוכן ופינו את האנשים. האירוע אירוע שגרתי, קיבלנו קריאה לצורך בפתיחת דלת. אחד הדיירים לא יכל לפתוח את הדלת. צוות כיבוי שהגיע למקום זיהה סדקים בסביבה של הדלק מהחלק החיצוני, עשה הערכת מצב מהירה והבין שיש פה סכנה ממשית. יצאנו, היינו עמומים, זה היה פשוט הזיה. עמדנו פה כולם, לקח לנו זמן עד שקלטנו מה קורה איתנו. הדיירים זועמים, לטענתם עיריית חולון הפקירה אותם, חלקם חולים, אחרים ללא מזון או תרופות. הם אפילו לא יודעים היכן יבלו את הלילה. הרגשנו שאין מאחורינו אף אחד, אין אף אחד, אנחנו איבדנו חיים שלמים ונזרקנו לרחוב, מה שנקרא, למתנס, עם קורונה, עם תינוקות, כמו שאמרתי, ועם מבוגרים. אין לי איך לשחזר את זה, אין לי איך לשחזר את זה, אין. היה פה ראש העיר? לא היה פה אף אחד, רק היום. ראש העיר בבקשה היום. הדיירים מרגישים שננטשו, חלקם אומרים הפכנו ממש להומלסים. הם פנו לעירייה שתעזור להם ברגעים הקשים האלה, כמי שנותרו בבת אחת חסרי כל. לפחות שידאגו לבסיס, לדיור, לאנשים שנשארו חסרי כל. אתה יכול לראות, אנשים בוכים פה, אנשים חסרי כל. לראש העיר בכלל לא בא. אם תעשה עליו כתבה שהוא שת על 4 פרחים, אז הוא ירוץ להתראיין. אבל אם 32 משפחות גרות ברחוב עכשיו, עם כותונת, עם אנשים עם בקבוקים של תינוקות, לא עניין אותו, הוא לא יוצא מהבית. המראות האלה מטרידים מאוד וגם גורמים לחשוב מה יקרה חלילה במצב של רעידת אדמה באזורנו. לפחות הפעם הדבר נותר מראש ולא הביא לנפגעים בנפש.